הצוות של בן סער, מכבי פתח תקווה נראתה אז פשוט נהדר. שלישייה קדמית חדשה, דוקלומטי, בן סער ושטור. מורגן היום על חשבונו של סניור, ושני חלוצים שצריכים לספק את הסחורה ליוס. שני מאמנים בלחץ גדול, ניר לוי יוציא אותנו לדרך. גנאים אחורה, איימנדר מאבד את זה עכשיו, הזוגי, סער עושה את התנועה, הזוגי בועט, הזוגי מבקיע! איזה כדור של הזוגי שעולה פנימה, זה היה נראה די אבוד, ופתאום זה עובר את השוער, מתלבש על הרשת, 1-0, מכבי פתח תקווה. מה, שער מדהים, הייתה חזקה, מפתיעה, והתחיל מאיבוד כדור ברשלנות של הפועל תל אביב באמצע, אבל הזוגי יצא פה, הנה כאן, אייבנדר הוא האיש שבעצם הסתבך פה, הזוגי רואה שיש לו שטח, כאן הוא מתחיל לחשוב מה הוא רוצה לעשות, ואז הוא רואה שזובס מחוץ לשער, אבל הוא לא מקפיץ מעליו, פשוט יורק כדור מדהים, חזק, קשה, שפוגע שם על הארץ, על הדשא, ונדבק לעמוד, שער ענק, שער קשה מאוד. וחלקו של זובס? שניהם בתנועה החוצה. איימנדר מאבד את זה, ועכשיו הכדור של יהושע הולך אל שטור, ושטור למרכז. אני חושב שהבוקסיס, רגע. יו! איזה שער! שוב זהו יהושע, כמו בגביע. כך גם הפעם, לאותה פינה, הפעם לחיבור גבוה. זובס לא יכול להגיע. הפועל תל אביב לא יכולה להגיב. הפועל תל אביב על הקרשים, מכבי פתח תקווה 2-0. איזה שני שערים קיבלנו ממכבי פתח תקווה, מדהימים, פשוט מדהימים. אתה יודע יוסי, אחרי האיבוד של אייבינדר קרא לרוחנה לבוא אליו, הוא לא חיכה לגול, הוא כבר קרא לו לפני זה, פתאום גם היה הגול, אז ההחלטה כבר הולכת להתבצע, אבל ראיתי אותו קורא לו ברגע שהוא איבד, אתה יודע, זה קרה גם עם קצ'פולסקי, לפני שלושה משחקים בבלומפילד, הוא איבד כדור, שעלה להפועל תל אביב לספוג שער, הוא ישר החליף אותו. תשמע, זה שער מדהים, שער מדהים. רוחנה. רוחנה ינסה לבעוט, הוא עושה את זה, והוא אפשר לרשום איום, אבל לא למסגרת. הנה זה בא, וההזדמנות עכשיו של אושבוט ליבות, וזו תהיה קרן. בשניות האחרונות, שטור ברחבה, משאיר את הכדור, זה מורחק. סניר לוי מסיים את המחצית הראשונה. אנחנו נבחר קודם כל, רקע שריקות הבוז. מעביר את זה לקופרמן, הכדור עולה. הנה בנימין, לא מצליח להשתלט, עכשיו תגיע ביתה! זה מגיע על רוחנה, רוחנה מקפיץ הרבה באדום שם, תראו כמה שחקנים! ואף ביתה לא מגיע. עכשיו שטור, בצד הרחוק דוקלומטי, דוקלומטי ליד שטור, שטור ילך לבד, שטור מגלגל! ואיכשהו זובס מצליח להציל את הפועל תל אביב. עכשיו הכדור של רן בנימין. יציאה מצוינת של שטור קדימה. סאפו טריבל נהדר, חתך גם בסוף עם הביתה. שער. גנאים. ולאט לאט הקהל חוזר. ואולי הוא יראה שער שלישי של מכבי פתח תקווה. איזה כדור! ו3-0 של מאור לוי! הקהל של הפועל תל אביב חזר בדיוק אל הביצוע המרהיב של מאור לוי. 3-0 בניסיון הראשון של מכבי פתח תקווה במחצית הזו, אחרי שליטה של הפועל תל אביב, אחרי מחמאות להפועל תל אביב.
ובסופו של דבר השער הוא בכחול. פשוט מופע יעילות, מופע יעילות מרשים של מכבי פתח תקווה. הגנה טובה, יציאות מהירות ומסוכנות קדימה, שלושה שערים מדהימים, זובס שוב נתפס כשהוא בחוץ. סייבר שיושב בבר. והוא אומר, היה הדילוזו שהייתה דומיננטית בהשתלטות על הכדור. אז זהו, שהפגיעה היא לא בסוף חמורה, אבל הכוונה פה... כן, אבל הוא מקבל את עמדת עבר. הכוונה פה היא מסכנת את השחקן. כרטיס אדום. לא, הכדור הזה מורחק. סוף סוף איום, ושראינו... מה זה מורחק? וולף לא ידע איך ללכת לכדור. בינתיים, אלטמן. במקום רז מאיר. כן, מחליף את רז מאיר, חילוף התקפי. יוסי אבוקסיס שולח את כל מה שיש לו. לא, הוא מעביר. וכדור אל טוריאל. מגיע טוריאל הכדור, מעביר אותו, והנה השער של אלטמן. הפועל תל אביב, סוף סוף מבקיע. סתיו טוריאל גולש נהדר לכדור. הוא מבשל לאלטמן. את ה-1-3. קודם כל, תראה את ההבדל, שיש לך שחקן שיכול להיות חלוץ אמיתי, שעומד ברחבה במקום שחלוץ צריך לקבל בו את הכדור. אמרתי קודם, טוריאל נכנס למחצית השנייה, הוא מצוין. חזן וגווינדו עוד מעט נכנסים. בינתיים יש נגיעת יד, יש פנדל. יש פנדל להפועל תל אביב. הקהל מתעורר. כן, היה נראה שקופרמן מאחר, פוגע ביד. פה קופרמן איחר, אבל הוא נכנס טוב, ופה הוא מנסה לתת את הכדור, שפוגע ביד. זוגי היה יכול להימנע בהושטת היד הזו, אמנם זה אינסטינקט. יד בליד הכדור. 3-1 מכבי פתח תקווה. אלטמן, אל פנדל גורלי. אלטמן! איזה משחק קיבלנו כאן! 3-2! זה לא היה הפנדל הכי טוב בעולם, זה היה פנדל רע. וולף הלך אליו, אבל זה איכשהו עבר לו מתחת לבטן. ואמרתי לך, בכדורגל הכל יכול לקרות. לא סוגרים משחק אף פעם עד שהוא לא מסתיים, וגם מה שנראה בלתי אפשרי יכול להפוך לאפשרי. הפועל תל אביב, הקהל חזר, האמונה חזרה. הכל עוד יכול לקרות פה. רובי אלטמן, כובש המחצית השנייה בטח. הנה ליוס. מעביר את זה לאוסבו, מקבל בחזרה ליוס. שלושה מבטינים, והנה זה בא! לא! איזו החמצה של אלטמן! וצריך לזכור, לא רק חילופים, אלא גם כרטיס אדום, שמשנה לגמרי את המצב רוח של הפועל תל אביב, בדיוק אחרי השער השלישי של מאור לוי. והאם יגיע השוויון עכשיו? הנה ביטה! וולף לוקח את זה! וכמה ליוס מסוכן מהצד. ומורחק! ועכשיו צ'יבוטה! והכדור בחוץ! האם קרן? כן, קרן? מה, אתה מכניס חלוץ שער שישמור לך על הכדור, גווינדו כל פסירה שלו זה להפועל תל אביב. ליוס מעביר את הכדור. עוד כדור יובא לרחבה. בלוריאן, בלוריאן בועט! ושוב וולף. כן, זה לא ממש ביטה. תחזיר לעצמה. אז זוגי קודם עם צהוב, עכשיו וולף עם צהוב, ובינתיים. יהושע, יהושע, הנה הוא בועט, והוא מבקיע! 4-2, מכבי פתח תקווה! יוסי אבוקסיס מבין, זה נגמר. עם כל התקווה, עם כל הרצון, עם היכולת, הפועל תל אביב מפסידה כאן. רן קוז'ו חוגג, ניבי יהושע, שמעולם לא כבש בליגת העל לפני הערב הזה, עם השני שלו, 4-2. ובינתיים, רגע, כרטיס אדום, לטועמה. שרץ שם ל... כנראה שהוא ביידה חטא ועשה שם משהו. הנה השחקנים של הפועל תל אביב עכשיו הולכים אליו. אבל בוא נראה שוב. הכדור מורחק, השריקה מגיעה. 4-2, מכבי פתח תקווה עם צעד ענק לעבר עוד עונה בליגה הבכירה. יוסי אבוקסיס יורד מאוכזב,
אומנם שני שערים לצד האדום, אבל הפועל תל אביב שוב מפסידה, ובשבוע הבא, וואו, בשבוע הבא בבלומפילד, ביתר ירושלים.